לשאוף לשלמות. להפוך חזון למציאות. לכבוש כל אתגר. ולהביט קדימה אל המחר. קבוצת קוסטיקה פועלת בהצלחה כבר 35 שנה בתחום האלומיניום. הקבוצה מובילה בביצוע קירות מסך למגדלים, חלונות, מעקות למבנים ציבוריים ובנייני מגורים. קבוצת קוסטיקה פועלת בארבע תחומים שונים, קירות מסך, חיפויי פחים ופתרונות מעטפת לבניינים. חלונות ודלתות לבנייני מגורים. ווינקס, יבוא מוצרים איכותיים ופתרונות הצללה לבתי יוקרה. מעקות אלומיניום וזכוכית למגורים, תעשייה ומבני ציבור. במהלך השנים בוצעו בהצלחה עשרות אלפי מטרים של קירות מסך וחיפויי פחים, מאות בתי יוקרה ובנייני מגורים ברחבי הארץ. הייצור נעשה בטכנולוגיות חדישות המשלבות מערכות CNC ומערכות חיתוך ממוחשבות. ההון האנושי האיכותי, אנשי ההנדסה, התכנון והביצוע מובילים את הקבוצה אל העתיד בתכנון מערכות חדשניות, מתן סיוע ופתרונות כוללים לאדריכלים וללקוחות הסופיים. החברה שמה לה למטרה לבצע פרויקטים חדשניים, מאתגרים ומובילים, תוך מימוש יתרונותיה ההנדסיים למתן פתרון מקצועי ומושלם ללקוחותיה.